איך את היום היית מגדירה את עצמך בגדול? תחום העיסוק, מה את בעצם? פסלת, פסלת בברזל. את פסלת או אומנית? אני מגדירה את עצמי יותר כפסלת בעצם. למה? זה מה שאני עושה. אני לא עושה עוד אלף דברים מסביב. אני די ממוקדת בעצם בעניין הזה של הפיסול ברזל, משהו מאוד ספציפי. לא פיסול בחמר כמו שהתחלתי, לא פיסול באבן שעסקתי בו איזה 5 שנים, ולא כל מיני דברים מסביב, אלא פיסול ברזל פרופר, ויחד עם זה, מה שאולי אני מתמחה בו בעיקר, וזה מה שמעניין אותי, זה פיסול חוצות. פיסול חוצות לא רק בארץ כמובן, אלא בעיקר בכל העולם, וכמה שיותר עדיף. הג'וק של הפיסול, איכשהו התחיל, הגיע אליי משום מה, וניגשתי לסדנה של הפיסול בבית ספר בויצו, והתחלתי לעשות פסלים מחמר. ואז חברה אחת שלי, גיתית הראל, שהיא יש לה הבנה מעמיקה באומנות, היא אמרה, דינה, את לא ציירת, את לא גרפיקאית, את פסלת. ואיכשהו זה, אני הבנתי שהיא צודקת, וגם אני חשבתי ככה, ומכאן התחיל השוונג של הפיסול, ואני כבר הייתי בת 48. זאת אומרת שהתחלתי להיות פסלת בגיל 48. כנראה מה שאני מחפשת זה אתגרים. זה פתאום למצוא את עצמי במקום שכוח אל כזה או אחר, אם באיזשהו מקום בדרום סין או בצפון סין, שאף פעם לא שמעתי עליו קודם. פתאום אתה צולל לתוך תרבות של עם עתיק מדהים, עם זה שהם, הרצון שלהם להתקרב לאומנות ובכלל להיות מקורבים ולהתעסק עם זה ולהשקיע בזה הוא מדהים, לא ראיתי את זה בשום מקום אחר. וכל עיר ועיר, לא משנה איפה, באיזה גודל, יש שם ערים קטנות, 2-3 מיליון תושבים, זה עיר קטנה בסין. הם משקיעים בפארקים לפיסול ומזמינים 100 אומנים מתוך זה, חצי מהם בינלאומיים וחצי סינים, לתרום מעצמם ולהשאיר חלק ממני שם באיזה מקום כזה רחוק. אני חושבת שבעיקר זה אתגר. אנחנו במקום הכי טוב שמבחינתי, המקום הכי טוב בארץ, כי זה בעצם בשבילי הבית הזה, זה הגשמה של חלום. וחלום רב שנתי, זה לא קרה לי בגיל 20 או 30 או אפילו 40, אלא בית בתוך הטבע. זה מה שאני בעצם רציתי, חלמתי על זה יותר נכון כל החיים שלי. ואחרי מאמצים לא פשוטים, אתה יודע, דורות, זה הגיע. זה הגיע, וזה בית שרואים את הים, שזה משהו, אמנם הרגע זה העץ מסתיר, אבל בכל אופן, יש פה מקום שרואים את הים, את ההר, ואת הירק, את הירוק של הטבע. Thank you.
עכשיו, השימוש חוזר זה חלק אינטגרלי ברצון שלך, או שזה בגלל שאת צריכה את זה בגלל הצורה? איפה פה ה... גם וגם, אני חושבת. אין משהו אחד שאפשר להגיד על זה, אלא... א', אני אוהבת את הג'אנק, כי זה... ג'אנק זה באיזשהו מקום עולם ומלואו. אוקיי. וגם בנשר, שם אני התחברתי לג'אנק בגדול, ושם אני הוקסמתי מהג'אנק המדהים הזה עם הצורות ה... עם הכוח האדיר של הברזל, של הברזל הישן, שיש בו איזושהי נשמה קודמת שבאיזשהו מקום צריך לגאול אותה, כי זרקו אותה למגרש הגרוטאות. שמה בעצם הקמתם גן פסלים ענק, אני מבין, מפסלי... זה היה תהליך עם המפעל. כן, זה היה שיתוף פעולה מדהים עם המפעל של נשר, שבהתחלה עשינו פיסול בתוך המפעל. באיזשהו מקום אני הוזמנתי על ידי יהודה ישראל, עם מנהל נשר דאז, לעשות פסל אחד באיזושהי כיכר שם בתעשייה הזאת. ומאחר שאני הוקסמתי והתאהבתי בברזל הישן הזה, במכונות הישנות ובג'אנק הענק שהיה זרוק שם, אני לאט לאט אמרתי עוד פעם ועוד שבוע ועוד שבוע, ואחר כך אמרתי אפשר לבוא פעם בשבוע, לבוא, והוא נתן לי פועלים ומלגזות וכל הציוד. אז הוא אמר כן, וככה זה הלך והתפתח עד שזה הגיע לפארק הפיסול מרחב נשק. הזאתי באיזשהו מקום בהדרגה התגלגלה מהארונות, שתמיד יש איזשהו אלמנט של מעבר, שהארון פתאום יש לו כנפיים, ואחר כך לאט לאט נעלם הארון וצומח המלאך. יש לי פה אגב את המלאך הראשון שאפילו לא ידעתי שהוא מלאך, ורק בדיעבד אני הבנתי שזה המלאך. אז התחילה הסדרה של המלאכים ומלאכים מלאכים, שאתה יודע ששניים מהגדולים ביניהם נמצאים בתל השומר. כן. שזה אתה, שזה עבודה שלך, דורון. יש פסל מאוד גדול בז'נבה. כן, ויש פסל גדול מאוד בז'נבה שהוצב בדצמבר 98. שבאיזשהו מקום אני סגרתי מעגל שם, כי כשאנחנו ברחנו מאיטליה לשוויץ ב-43, כשהגרמנים נכנסו לאיטליה, השוויצרים אמרו יהודים החוצה, רק את הילדים אנחנו נכניס. אז אמא שלי אמרה כמובן שאנחנו לא ניפרד. רק אחרי בכי והתעלפויות ובלגן שלם, אמא שלי אמרה שיש לנו איזשהו כסף בבנק בשוויצריה, ואז כמובן הכסף יענה את הכל, נכנסנו לשוויצריה. ואז הצבת את הפסל בשטח האום. לא, זה שדרות האום, אבני דה לה פה, ופסל שנקרא כנפי שלום. זה שתי כנפיים בגובה של 6 מטר, וכמובן שנשיאת שוויץ אז באה לחנוכת הפסל, והיו חגיגות מפה והודעה חדשה, וארוחות צהריים חגיגיות, וארוחות ערב, ומה לא, כבוד גדול, ועיתונות גם כן מפה והודעה חדשה. ואני לא אמרתי מה אני חושבת, שתקתי, אבל אני הבנתי שאני סוגרת באיזשהו מקום מעגל, שהנה אני, שלא רצו להכניס אותנו לשוויץ כשהייתי ילדה, בזמן מלחמת העולם השנייה, אז בכל זאת יש לי פסל בז'נבה שהוא כנפי שלום.